צהריים טובים לכל המתאמנות והמתאמנים שלי, אני שירה אייל, כרגיל נפגשים תחילת שבוע, תחילת, כבר קצת אחרי תחילת שבוע, אבל תחילת שבוע האימונים שלנו, בשיעורי הצהריים, היו לנו גם בבוקר שני שיעורים של בוני עצם והתמלות בריאותית, ועכשיו אנחנו באמצע היום, אולי לחלקכם יש תחושה קצת של נפילת אנרגיה, אוקיי? בטח אם אכלתם לא מזמן צהריים. אז יש לנו עכשיו אחלה של שיעור, רגוע, שקט, כיפי, להכניס אותנו לחזרה למוד של אנרגיה, אוקיי? אנחנו לא נצטרך היום שום ציוד פרט לכיסא, כרגיל, אוקיי? אז יש לנו את עצמנו, לבוש נוח ללא נעליים, תיישב לנו על הכיסא, לפנות את כל האזור, ככה להשקיט את הפלאפון, להשקיט את הראש ולחמם את כפות הידיים. מצוין, יד אחת על בית החזה ויד שנייה על הבטן התחתונה. אנחנו נעצום את העיניים ונתחיל לנשום לסירוגין. פעם אל היד העליונה האוויר נכנס מהאף יוצא מהפה, ופעם אל יד התחתונה האוויר נכנס מהאף ויוצא מהפה. אוקיי, אז זה מה שאתן עושות, זה מה שאתם עושים כרגע. אני מנחה אתכם, אתן כמה דגשים. זה נכון שהדגשים האלה גם חוזרים משיעור לשיעור, אבל הכוונה היא שזה יהיה כל פעם מוטמע קצת יותר עמוק מהפעם הקודמת. אוקיי? וזה המשחק שלנו כאן. מצד אחד אני באה וחווה תרגילים חדשים בכל פעם, מצד שני אני חווה את אותה תרגולת בסיסית, אדמתית, שנותנת לנו יציבות וביטחון, חובה אותה שוב ושוב. וזה גם נותן את הביטחון, אבל גם מאפשר לי לגלות עומקים חדשים באותו הדבר. אוקיי, okay, אז אתם כרגע ממשיכים בתרגולת של הנשימות לסירוגין. פעם יד עליונה ופעם יד תחתונה. אוויר נכנס דרך האף ויוצא לאט לאט דרך הפה. אוקיי, okay, וזה מאוד ככה נינוח. לאט לאט הנשימות הופכות להיות שקטות יותר, עמוקות יותר, אוקיי? Okay, וזה ממש ככה מרגיע לא רק את הגוף, אלא גם מרגיע לנו את הראש, אוקיי? Okay. מצוין. עכשיו תעצרו את הפעולה של ה... זאת אומרת, לא לעצור חלילה את הנשימה, אבל לא לנשום לסירוגין, אלא לחזור לנשום רגיל. אנחנו עדיין בעיניים עצומות, ורק הידיים ישתחררו אל הרגליים. אוקיי, okay, אנחנו נצמח למעלה עוד יותר עם עמוד השדרה, אני עדיין בעיניים עצומות. המטרה כרגע היא ככה לסגל לעצמנו איזושהי יכולת לראות את הגוף מבחוץ, לקבל תחושה של איך הגוף נראה כרגע, מה הוא עושה. מבלי שיש לנו את הפידבק החיצוני של ראי, או מבלי שאני מסתכלת על המסך ורואה את המורה מולי, ומנסה להתאים את עצמי ביחס למה שהיא, אני, עושה. אוקיי, okay, אז אנחנו עם עיניים עצומות, תכניסו את הסנטר מעט פנימה, הרגישו את האזור הזה של העורף הופך ארוך ומתוח יותר. אוקיי, okay, ועכשיו לאט-לאט לפקוח עיניים. אז הנה, פקחנו עיניים. אני לא רואה אתכם, אני רק מדמיינת, אבל אתם בוודאי רואות ורואים אותי. אוקיי? אז עכשיו אני מרגישה מאוד זקופה ומאוד מתוחה, יותר ממה שהייתי בשלב הראשוני, ש... כשרק התחלנו את הנשימות. אוקיי? ומתוך התחושה מאוד זקופה ו... והסופה הזו, אנחנו נתחיל את התרגול. אז הראש מצייח חצי מעגל מכתף, ושתיים, ושלוש, ארבע. ולחזור, ושתיים, ושלוש, ארבע, ושוב, קדימה, ושתיים, לשחרר, ושלוש, וארבע, ולחזור, ושתיים, ושלוש, ארבע. כתפיים, לאחור שמונה. תעשו לעצמכם ממש מסאז' נעים. וזה שש, יופי. וחמש. ארבע, ושלוש, ושתיים, ואחת, והכתפיים עולות שאיפה, ונשיפה, ושאיפה, להרפות, ועוד פעם אחת, שאיפה, ונשיפה לשחרר. יד מונחת על יד, לצמוח למעלה ומצד לצד, האחת, ושתיים, ושלוש, וארבע, וחמש, ושש, ושבע. שמונה, תשע, עשר, לעצור במרכז, יד מונחת על ירך, ולמתוח, אנד אפ, צעד שני, ולמתוח, למתוח, למתוח, אנד אפ, יופי, ולמתוח, להישאר, פעמיים, לכפוף, וליישר, ולכפוף, מצוין, לעלות, צעד שני, למתוח, להתארך, ולכפוף, ליישר, טוב, לכפוף. ליישר, ועכשיו ניקח את כל הדרך עד למטה. ראש כבד הוא משוחרר, כתפיים רכות, לנשום כאן ארבע, שלוש, שתיים, אחת. כף יד ימין מונחת על כף רגל שמאל. לפתוח שאיפה. ועם הנשיפה, הופ, ופתוח. טוב, ואני ממש מרגישה את הפתיחה הזו באזור בטח הזה, אוקיי? ובטח אחרי חצי יום של עבודה, ישיבה, עניינים, סידורים. זה מאוד נעים, הנה, לי יצא איזה קנק ככה מהגב העליון. יד ועוד יד, נניח על הירכיים ונעלה חוליה חוליה, לא יותר מדי מהר, אוקיי? מספיק לאט כדי לאפשר לגוף להסתגל ולא להיכנס לאיזושהי סחרחורת. נצמיד את הישבן לאחור, שתי ידיים על הירכיים, גב בהטיה קדימה, וישבן, יופי, ושתיים. ושלוש. ארבע, ולחזור, ושתיים, שלוש, וארבע. שוב, קדימה, אפשר ליישר, לשלוח ידיים רחוק. ארבע, טוב, ולחזור. שלוש, ארבע, ושוב, קדימה. פעם אחרונה, אני מושכת ומושכת. טוב, לחזור, ושתיים, ושלוש, ארבע. אוקיי, מחזירה את הישבן למרכז הכיסא. מקבעת את כל הצד השמאלי. הופ, צד ימין, מעגלים. כן, אני ראי שלכם, אז נכון שאני עצמי עושה את הצד ההפוך, אבל חבר'ה, אחרי שנים שאני מלמדת, ואני באמת, ברוך השם, מלמדת כבר המון שנים, מעגלים לצד שני, אז אני כבר רגילה לעשות עם רגל אחת, אבל להגיד שזה הצד השני, אוקיי? מה שנקרא, מיומנה של מורה. גב עגול להוציא אוויר, אוקיי? לשאוב אלינו את רגל ימין, גב מתעגל עד שנוגע בכיסא. לקחת שאיפה למתוח למעלה. עוד זקיפות, ושוב גב עגול, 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 ולהזדקף, פעם נוספת, גב עגול, יופי, ולהזדקף, להישאר בגב הכי זקוף שיש, ובואו נישאר בערך, יופי, ושתיים, ושלוש, תדמיינו שזה לא מגיע בכלל מהברך, זה מגיע מהבטן, אני מכניסה את הבטן ואז הרגל, הופ, מתיישרת, אוקיי? זה נכון שזה... לא בדיוק המצב, אבל ככה נראה את זה, אז ככה זה ירגיש, ככה זה יתפקד. פלקס ופוינט, פלקס ופוינט, יופי. ארבע, קצת מעגלים של כף הרגל לצד אחד. מצוין, ומעגלים לצד שני. ושתיים, ושלוש. ארבע, מניחה רגל על רגל. לפתוח לטרנאוט, הטעייה של הגב קדימה, ידיים מונחות. ואם אפשר, בואו ננסה לעגל את הגב ולשחרר את אזור הכתפיים, ראש כבד. אוקיי? לעלות חזרה. אני מניחה את רגל ימין על, הק... על הרצפה, קצת מחממת את הברך. יופי, וצעד שני. אוקיי? אז בואו ניקח את הרגל. עוד לעלות רגל מקורקעת וקדימה עגלים. יופי, ושתיים ושלוש. טוב מאוד, וארבע. צד שני זה ארבע ושלוש ושתיים יופי אחת וגב עגול הוציא אוויר עד שאני נוגעת עם הגב בכיסא ולוקחת שאיפה ונשיפה גב עגול יופי וליישר ועוד פעם אחת גב עגול ולהזדקף מצוין וליישר אוקיי? Okay, ושוב, מהבטן, כל פעם כשהברך מתיישרת, בואו ננסה לאסוף יחד עוד את הבטן ואפילו קצת סוגרים. עוד ארבע, יופי, ושלוש, ותנסו עוד להזדקף תוך כדי, ואחת, פלקס פוינט, פלקס פוינט, שלוש, טוב מאוד, ארבע, ומעגלים של כף הרגל לצד אחד. ומעגלים לצד שני, אני מסתכלת על כף הרגל, על הגרביים המגניביים שגרבתי היום, ואומרת, וואו, כף רגל תזוזי עוד יותר, אוקיי? Okay? חבר'ה, אני רוצה שתניעו את כל השרים הקטנטנים. עברנו תנועה, רגל על רגל. תנסו את זה, אגב, בזמנכם הפנוי, אוקיי? Okay? ממש, תסתכלו על התנועתיות של כף הרגל שלכם, ותחוו דעה על עצמכם, על הנושא הזה של כף רגל. האם התנועתיות שם עמוקה, מלאה, או שאפשר עוד טיפונת. אוקיי, okay, ולעלות חזרה. אני מניחה רגל חזרה על הרצפה, מחממת היטב את הברך. יופי. ועכשיו הכאבים, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, עוד גב, עוד גב. טוב, וזה שמונה, וזה שבע, וזה שש. שתיים, אחת, תפיפות. להוסיף את הידיים. ואני ממש טופחת תפיחות עד השכמה, יורדת בחלק הפנימי, ועולה מבחוץ, ויורדת מבפנים. שלוש פעמים, זו השלישית. ויורדת מצוין, הלאה. עולה מבחוץ, יורדת מבפנים. עולה מבחוץ, יורדת מבפנים. עולה מבחוץ, יורדת מבפנים. אוקיי, וקדימה, עם הרגל. ממש חבר'ה, תנסו לעטוף אותה, להקיף אותה. אוקיי, כל הכיוונים. וצעד שני. עוד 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 אוקיי, נכון זה נותן תחושה טובה, זה מאיר, אוקיי? זה לגמרי מאיר בעין, גם מאיר באלף. קדימה, מעגלים, ושלוש, וארבע, ו... ושלוש, ושתיים, אחת, לשלב אצבעות ולהפוך, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, לקחת אוויר, בואו נמשוך מרפקים שמאלה. למתוח ולהתארך, תראו איזה יופי. מתיחה של, בעצם זה לא רק הזרוע האחורית, כי רשמית זה מתיחה לכאן, לטרייספס, הטלט ראשי. אני מרגישה פה את כל הגב מקבל מתיחה. יופי, יד יורדת קדימה, מבט מעבר לכתף, למתוח. ויד קדימה, פלקס ולמשוך. יופי. צד שני, שאיפה ועיני שאיפה למשוך. עוד, עוד עוד גב גבוה. זה ממש ממש מושך אותנו למעלה, אני שומרת על הזקיפות, רק היד יורדת. מבט מעבר לכתף, יופי. ויד קדימה פלקס, למשוך שתי כתפיים למטה. אוקיי, לשחרר, לשחרר, לשחרר. יופי, חבר'ה, כל הדבר הזה עד עכשיו היה מבחינת ניקוי שולחן. אוקיי, לא משנה מה היה עד הרגע הזה הנוכחי. זהו, ניקינו, נקי. הכל טוב, הקרקע נעדרה, ועכשיו אפשר לשתול ולזרוע שתילים וזרעים של טוב, אוקיי? דברים שאנחנו נרגיש אותם גם עכשיו, את ההשפעה הטובה, וגם בעתיד. יש? יאללה, עם כזאת הקדמה, איך אפשר שלא? אז יאללה, אני לוקחת שאיפה. מתחילה עם נשימות פשוטות, נשיפה. יופי, שאיפה. היום עם השאיפה נרים את שני העקבים, עם הנשיפה נדחוס אותם למטה, ושאיפה. ונשיפה, אוקיי? שני עקבים עוזרים לנו עוד יותר לצמוח למעלה. נשיפה, רוורס עם הידיים. ועכשיו אני מרימה את קצות האצבעות ומורידה ברוורס, אוקיי? אז קצות האצבעות עולות, ולהניח חזרה שוב, וקצות האצבעות, זה הפוך, זה הרוורס, כן? ולדחוס ולהכניס אוויר. יופי, להשאיר את הידיים. אני מרימה רק את העקב הימני. בהוצאת אוויר, רוטציה לצד ימין, כתפיים במקום, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, לחזור, עקב יורד, שאיפה. עם הנשיפה, מרימה עקב שמאל, פונה שמאלה, הידיים לא צריכות לזוז הרבה, אוקיי? לזכור שהן נישאות על הכתפיים השחמות. ארבע, שלוש, עוד רוטציה, שתיים, אחת, לחזור שאיפה. קצת יותר בשטף ונשיפה, עקב ימין באוויר, ולחזור. ועקב, שמאל, ולחזור עוד פעמיים. מתחילים להרגיש את הזרועות, כי היד זה חתיכת מנוף, אוקיי? זה חתיכת משקל, כתף מרגישה את זה. אוקיי, לשחרר. יד מונחת על כתף, עושה ככה קצת עיסוי, ומעגלים ארבע. שלוש, שתיים, זה כל מיני טריקים קטנים שהיא נותנת לכם, אוקיי? קצת עיסוי עצמי, וארבע. אוקיי, זה טוב לכל מי שסובל מהכתפיים, מהצוואר, מהעורף. אוקיי? על בסיס קבוע, בטח ובטח למי שהיום אה, יום שלו או שלה שזור בהמון ישיבה על המחשב. אז האזורים האלה פה, אוקיי? המתח, המנח, הקיבעון, אוקיי? לפעמים גם טמפרטורה נמוכה, שנמצאים באזור של מזגן. טוב זה לא עושה לגב, לא עושה לשכמות, לא עושה לעורף צוואר. אז כל פעם כשיש תנועה או איזשהו אלמנט של עיסוי, אוקיי? זה מזרים את הדם, סירקולציה דם טובה, דיברנו על זה. חיות מלאה בתוך הגוף. יש? יופי. אוקיי, אני מתקדמת שוב קצת קדימה עם הישבן, כי אני רוצה להיות ממש באזור ללא משענת. אנחנו נתרגל את הסקוואטים עולים יורדים, בסדר? בלי הידיים, רק עם הנשימות. אני מוציאה אוויר מזדקפת שתיים, ושלוש, ארבע, ולרדת, יופי, ושתיים, ושלוש, הופ, ארבע, טוב, ולעלות. ושתיים, ושלוש, ארבע, ולרדת, ושתיים, ושלוש, וארבע, ושוב, לעלות לכווץ ישבנים, לגייס סוגרים, שלוש, ארבע, ולרדת, ושתיים, ושלוש, ארבע. ופעם נוספת, שתיים, שלוש, ארבע, ולרדת להתיישב לתוך הסקוואט, המשקל על העקבים, בשיעור של הבוקר תרגלנו את זה, אני מזכירה, הבטן אסופה, המשקל אחורה על העקבים, גב ישר, והברכיים לא עוברות קדימה, אוקיי, את קו האצבעות, הנה זה ממש לא נוח, הברכיים הן הבר... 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 אחורה. אוקיי? עם הידיים קטנים 10 ו-9, כאילו אני דוחפת משקולות מאוד מאוד כבדות, וזה 6, ו-5, וזה 4, ו-3, ו-2, 1, אגודל לתוך אגודל קטנים, 2, 3, ממש להרגיש שחמות מתקרבות עוד לתוך הסקוואט, 4, 3, 2, 1, אוקיי? עכשיו ככה, ידיים באות קדימה, קחו שני צעדים קטנים קדימה כדי שתתרחקו מהכיסא. אוקיי, okay, אני בתוך הסקווט. שימו לב, חברות וחברים. מכינה את כפות הידיים שלי, עשינו את זה פעם אחת בעבר. אני יורדת נמוך עד שהידיים, בום, קולטות את משקל הגוף על הרצפה. להעביר אליהן מעט משקל, לחזור חזרה אל הסקוואט וליישר. יש לנו עוד שלושה כאלו. זה היה קשוח, אבל זה בר-ביצוע, בטח בשלב הזה של התרגול שלנו. ירדנו אל הסקוואט. הכנו ידיים, אני מתכוננת, מתכופפת ידיים, הופ, מעבירה משקל, זה נורא רע, חבר'ה, זה לא ליפול, אוקיי? קצת לדחוף, כן, החזרה היא כן צריכה להיות קצת עם אלמנט של דחיפה, כדי שתהיה לנו תנופה לחזור חזרה לתוך הסקוואט. מרגישים נהדר את הירחיים. קצת לנער, יש לנו עוד שניים. ירדנו לתוך הסקוואט. אוקיי, תעשו אותו עמוק או חצי עמוק, מה שבא לכם, העיקר שזה יהיה משהו בהלימה לאיך שאתם כרגע. להכין ידיים, ו-3, 2, 1, אני קולטת את משקל הגוף אל כפות ידיים, מעבירה משקל קדימה, דוחפת חוזרת, ועולה לכווץ ישבנים לגייס סוגרים, זה היה השלישי, תראו כמה כוח יש בתנועה אחת, קדימה, הרביעי, התיישבנו, משקל אחורה על העקבים, כתפיים לשחרר, שלא יראו את העומס, העומס, אין, זה יוצא לי מהשרוול, ידיים מוכנות, 3, 2, 1, בום, ולדחוף. ולעלות. יופי, לשחרר רגל רגל מצד לצד. חבר'ה, אני לא יודעת מה איתכם. אני עכשיו קיבלתי בוסט של אנרגיה, אוקיי? הדבר הזה זה כאילו קיבלנו אנרגיה מהאדמה והופ, כמו איזה עץ ככה שפורח. זה עובד, זה עובד וזה... התגמול, אמרנו, הוא לא עוד כמה חודשים, התגמול הוא מיידי, הוא כרגע. קצת לשחרר רגליים, קצת לשחרר ידיים. אגב, כל אלמנט שהוא, שבו יש נשיאת משקל על כפות ידיים, יש פעולה של דחיסה, הוא מאוד מאוד בריא לעצם, לחיזוק העצם. אזור שורש כף יד אמה, אוקיי, וגם עולה למעלה חגורת כתפיים שחמות, אבל במיוחד שורש כף יד והאמה. אזורים מועדים לפורענות בכל הנוגע לנושא של אוסטאופורוזיס, או השלב המקדים, אוסטאופניה. אנחנו לא רוצים לא את זה ולא את זה. אוקיי, אנחנו רוצים לשמור עצמות חזקות. אז כן, זה גם תזונה, אה, ולאכול סידן. זה גם לצאת החוצה, אוקיי? כל יום. מינימום של 15 דקות באור שמש, לא השמש החזקה של אמצע היום, אבל כן לקלוט קצת ויטמין D אמיתי, אוקיי? זה גם אם צריך תוספים של ויטמין D, סידן וכו', אבל זה גם פעולות שמייצרות דחיסה, אוקיי? שלוק של מים ונמשיך. אגב, יש לי משהו מעניין להגיד על זה בהקשר של בניית עצם. עוד רגע, תמתינו, תהיו במתח. אוקיי, אסטרונאוטים בחלל, שהם טסים, ומדובר בחבר'ה, אוקיי, צעירים, צעירות, בריאים, בריאות, חסונים, אוקיי, זה, זה חלק מדרישות הסף, הם חוזרים לכדור הארץ, אם לא עושים איתם איזה שהם פעולות אה, בתוך כל מיני מתקנים מיוחדים בחלל, שבהם יש אלמנט של דחיסה, אוקיי, בגלל שהלחץ האטמוסטפרי נמוך יותר ואין מה שידחוס להם אוקיי? תן סיגנל של דחיסה לתוך העצם. הם חוזרים לכדור הארץ עם אוסטאופורוזיס של בני 90 ו-100, אוקיי? וזה חבר'ה צעירים וחסונים. כי זה העניין הזה של הדחיסה, וזה בדיוק מה שעשינו עכשיו. אוקיי, אני פותחת לפיסוק קל, turn out, מה שנקרא. לא צריך כזה של בלט, אבל משהו שכן אפשר לעמוד בו בצורה יציבה, אבל עדיין מרגישים את הסיבוב החיצוני במפרק הירך. כאשר הידיים על המותניים, ואנחנו נצמוח. עוד יותר למעלה. ועכשיו אני מרימה. פעם עקב ימין, פעם עקב שמאל קצת מכופפת את הברך. זה מתכתב עם מה שהיה לנו אי שם בתחילת השיעור, אוקיי? Okay? כאשר ניתקנו עקב עקב, או את שניהם ביחד. יופי, ו up, and down, וזה up, and down, ו-up. טוב. ותנסו כל הזמן להכניס אוויר, להוציא, כאילו זה הדבר הכי קל וחופשי. יופי, and up, and down, and up. טוב מאוד. יפה. עכשיו שני הכאבים על הרצפה, פליה, למתוח למעלה ידיים, יופי, ופליה, ולמתוח, יופי, ושלוש, לכווץ ישבנים, וארבע, עוד פעמיים, נמתוח, ואפ, למתוח. אוקיי, עכשיו לרדת למטה לתוך הפליה, הברכיים מושכות הצידה, אם יש לנו ככה שיעור בלט, בלי בר, שתי כתפיים שחמות במקום ועוד פליה, יד נסגרת אל יד ולפתוח, ושתיים ולפתוח. טוב, אתם יודעים שבכל שיעור בלט יש את החלק הראשון שבו אנחנו נמצאים ליד הבר. זה עשינו המון פעמים ליד הכיסא. החלק השני של השיעור מתבצע במרכז החדר, אוקיי? ללא בר, ללא תמיכה. ושמונה, אוקיי, לשבת. מצוין, ועכשיו אני מניחה יד אחת על הירך, מייצרת מתיחה מאוד מאוד עמוקה, רגל שמאל, הנגדית, חזק לתוך הרצפה, ולעלות. צעד שני, למתוח, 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 ולעלות, לכווץ משוון. חבר'ה, לא נוח לכם הטורנאוט, תעשו את זה עם פרלל, אוקיי? זה גם בסדר. בואו כולנו נשנה לפרלל, אוקיי? כדי שמי ששינה לא ירגיש לו בנוח. ולמתוח. יופי, עוד מחה לכל צד, סך הכל פעמיים. End up. למתוח, End up. אוקיי, ולשחרר רגל רגל. יפה מאוד. מצוין, מצד לצד. שחרר את הידיים ואת הרגליים. יופי, אני מניחה את הידיים על המותניים ומציירת מעגלי עם האגן. עכשיו תשימו לב חבר'ה, זה לא כל הגוף. אוקיי, זה מעגל קטן. ומרגישים שם את הגב התחתון כמו מקבל מסאז' נעים. מעגלים לצד השני, ארבע, יופי, שלוש, ושתיים, ואחת, אוקיי. עוד קצת לצמצם את הרווח, טיפה לרכך ברכיים. עכשיו מצד לצד, נשיפה. ושלוש, טוב, וארבע, וחמש, ושש, שבע. אני עוצמת עיניים, אבל יכול להיות שלכם זה ירגיש קצת עם סחרחות או חוסר ככה יציבות, אז תישארו עם עיניים פקוחות. וחמש, טוב מאוד ושש, הידיים נתלות כבד. עוד שמונה, עוד שבע, עוד שש, נכון? יש קטע כזה של מורות לעיצוב וחיטוב ורובי, שהן כל הזמן אומרות עוד שמונה, אז לא, אני אמרתי עוד שמונה וזהו, אני עומדת מאחורי המילה שלי לפקוח עיניים, נכון? בטוח יצא לכם להיות בשיעורים. עוד שמונה, ועוד שמונה, ועוד שמונה, אז זהו. אני, לפעמים אני, גם, גם אני לפעמים מתפלק לי ככה עוד איזה כמה עוד שמונה, אבל לרוב משתדלת אה, לתת למתאמנים תחושה שאם אומרים עוד שמונה זה עוד שמונה. אוקיי, אז אנחנו נתיישב לנו חזרה על הכיסא, אוקיי? גם ככה, עבדנו על הידיים, עבדנו על הרגליים, עבדנו שיווי משקל, חיזוק עצם, יציבה, אספנו את הכל, מתחנו, שחררנו, מה נשאר לקינוח? הרוטינה, אבל זו לא הרוטינה הגדולה זו של תחילת שיעור, זו הרוטינה הקטנה, אוקיי? מיקרו-רוטינה, מולטי ויטמין קטנצ'יק, מנה קטנה שאפשר לפזר כמה שיותר פעמים לאורך היום. בואו נאסוף את הבטן, נשחרר את הידיים, חיוך על השפתיים וקדימה. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, טוב, ולחזור. כתפיים לאחור, ממש, מסאז' ושתיים. טוב מאוד, שלוש, ארבע, יופי, ו... ושתיים, שלוש, ארבע, וחמש, ושש, ושבע, ושמונה, ולמתוח כל הגוף, and up, צד שני, למתוח כל הגוף, מצוין, והרגל בתוך מפרק הירך, לשמור גב זקוף, וצד.

מצוין, צד שני מעגל ושתיים, יפה מאוד וגב, לשר, ונשיפה. מצוין, ישר, ארבע. טוב, כף רגל כרגע בשלב הזה נינוחה, משוחררת, עוד אני מזדקפת, עוד סרט, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, מעגל, מעגל צד שני. אוקיי, מניחה בעדינות את כף הרגל, שמונה, שבע, שש, חמש. ותפיפות, תפיפות, תפיפות והידיים משתחררות, וטפיחות. אחד, על הצד החיצוני, עד השכמה, יורדת מבפנים. צד שני, עולה, ויורד, יופי, ועל הרגל, יורד, עולה. ולעשות רעש, כן, להעיר את כולם. יורד ועולה, יופי, שאיפה. ונשיפה, כן, לעלות אפ, יופי, להתיישב, לגשש עם הידיים אחר הכיסא, משקל על העקבים, עוד שאיפה, ונשיפה, ידיים מאחורי הגב, שאיפה לפתוח בית חזה, ונשיפה, על הבטן התחתונה לעצום עיניי, שאיפה, נשיפה, בטן סוגרים, ועוד פעם אחת שאיפה, אני בעיניים עצומות. נשיפה, לשאוף בטן סוגרים, להחזיק את הקולורוז, לשחרר את הידיים, לפקוח את העיניים ולהגיד וואו, איזה כיף, איזה הרגשה, איזו הרגשה טובה של חיוניות וערנות ואין מה להשוות איך שהרגשנו לפני חצי שעה ואיך שאנחנו מרגישות עכשיו. אוקיי, אמרנו, הפעילות הזאת, אמנם היא מתונה ורקה, אבל היא עושה אפקט נהדר על הגוף, בטח ובטח כשיש את האימפקט המצטבר בין השיעורים. אז אני מקווה שזה נתן לכם את התמריץ כדי לחזור ולפגוש אותי גם מחר. אני אהיה כאן. שאיפה דרך האף לשלב את צבאות, להפוך את כפות הידיים להתארך מצד לצד. אוקיי, להחליק תפיים שחמות, לפתוח את הידיים, להגיד תודה ליקום ולעצמנו, חיבוקי ענקי, ותודה רבה רבה לכם שהצטרפתם אליי. אוהבת אתכם מאוד. המשך יום מקסים. ניפגש כאן מחר. Bye.